בואו נדבר רגע על ההפגנות בעזה אתמול. לא מדובר במחאה על השגרירות האמריקנית, ואפילו לא על אל-אקצא, אלא על החיים, על מציאות החיים. ישראל צריכה להבין, לתושבים בעזה אין מחר. בסוף מי הם האנשים שרצים לגדר? בין אם ברצונם החופשי ובין אם בלחיצת כפתור של חמאס. אנחנו מדברים על האוכלוסייה החלשה, אנשים מובטלים, קשי יום. לא כולם פעילי חמאס, והם שולחים את עצמם לגדר פשוט כי אין מחר. או ניקח לדוגמה את אתמול. נגיד שעשרת ההרוגים הראשונים לא ידעו שהם יהרגו על הגדר. אבל יש למישהו הסבר הגיוני ל-20 ול-30 ול-50 האחרים שרצו אחריהם כעיוורים להיהרג? אלה מתאבדים. ולמה בן אדם מתאבד? פשוט כי אין לו מה להפסיד יותר. באוכלוסיית הצעירים בעזה, בני 15 עד 29, יש יותר מ-60% מובטלים. אני רוצה לשתף אתכם רגע במה שאמר לי לפני כמה ימים אחד המכרים שלי בעזה. הוא אמר לי ככה, תחשוב על האנשים המסכנים האלה, שפתאום אומרים לאחד מהם שהוא ראש יחידת האפיפונים הבוערים בצפון הרצועה, או ראש יחידת הצמיגים בדרום הרצועה. חמאס יוצק להם ככה משמעות חדשה בחיים. ההפגנות שהתקיימו במקביל להעברת השגרירות האמריקנית, הן לא יותר מאשר איחוד מועדים מלאכותי וציני שחמאס יצר. זאת הדרך של חמאס להסביר לציבור שלו מוות של 60 אנשים. הם נהרגו למען המולדת וירושלים. אבל חמאס דחף את האנשים להתפרע בגדר במטרה אחת, אחרת, להשיג לעזה את מה שלא השיג בצוק איתן, קרי שינוי מציאות החיים בעזה. ואיך עושים את זה? מלחיצים את ישראל, את מצרים, את הרשות הפלסטינית באמצעות בלגן, ובלגן גדול ככל האפשר. אפשר לומר שחמאס אמנם לא הצליח להביא את כמות המפגינים שרצה על הגבול ולכן נכשל לכאורה, אבל הכל שטויות. מספר ההרוגים הגבוה בהחלט השיג מבחינת הארגון את האפקט הרצוי. והרי חמאס, אנחנו יודעים, רוצה קודם כל ולפני הכל התערבות חיצונית. כזו שתציל את עזה מעצמה.